התכנסנו לפה הערב כדי לדבר בנושא של השקעה, אבל נתחיל את המצגת. אנחנו נדבר, בהתחלה אני אציג בטעם נדל"ן, מהי דירה להשקעה, ההבדל בין מניב לאקזיט, מה מיוחד בלוד, שדווקא בה אנחנו רואים את הפוטנציאל הגדול להשקעה, ומה שמפריע לכמה אנשים זה הסיכונים שיש בקניית נכס, זה לא כזה פשוט, זה הרבה מאוד כסף, איך אנחנו עושים את הדברים בצורה מושכלת ובטוחה. הזמנו לכאן את גלית חבשוש, יועצת משכנתאות בחירה. גלית, תסבירי בבקשה את הקטע שלך, למה השקעה בנדל"ן משתלמת, על מה את הולכת לדבר? שלום לכולם, אני הולכת לדבר איתכם על איך לעשות את זה מבחינת כסף. זה תמיד קצת מלחיץ, אבל עם הדרכה נכונה אפשר לעשות את זה כמו שצריך, וזה היום נדל"ן, זה לא עסק רק לעשירים, נדל"ן זה אפיק השקעה שיש בו תשואה מצוינת וסולידית יחסית. אני רוצה להסביר א' איך אנחנו מחשבים את זה, וב' איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה. תודה רבה, אנחנו נתקדם. גלית, תתני כמה מילים על עצמך, מאיפה את באת, מה הרקע שלך. אתה יכול, אוקיי, אני אסביר לכם, אני עובדת 15, כמעט 16 שנה בתחום, עבדתי קודם בבנק לפחות תקופה מסוימת, עבדתי בחברה בשם EMI, שהייתה חברה לביטוח משכנתאות באחוזי מימון גבוהים, ולמה אני אומרת את זה? כי עבדנו עם כל הבנקים, אז ההיכרות שלי עם המערכת הבנקאית, מכל הסוגים ומכל הגוונים, עם כל השוני, בכל משפחה יש נתונים שונים, התנהלות שונה. אני עובדת עם לקוחות באופן פרטי ואישי, זאת אומרת, אני לא עובדת עם בנק מסוים, אין לי כאן שום אינטרס להעביר אתכם לבנק לפחות, כי אני מקבלת משם איזושהי עמלה או משהו כזה. האינטרס הוא שהלקוח יהיה מרוצה, ושהוא יקבל את המקסימום שהוא יכול להגיע אליו, בהתאם למה שהוא באמת יכול. תודה גלית. אז בואו ניכנס לגופו של עניין. מהי דירה להשקעה? אנחנו מדברים על שני סוגים של השקעות, מה שמכונה אקזיט ומה שקורה מניב. מה זה אקזיט? קונים דירה במחיר מסוים, נקרא לזה X, כעבור כמה שנים, מוכרים את הדירה ב-X פלוס סכום מסוים. אנחנו מחשבים את התשואה בצורה מאוד פשוטה, כמה עשינו בכל שנה, אם למשל מכרנו אחרי 5 שנים, ב-200,000 שקל יותר, זאת אומרת שכל שנה הדירה עשתה בערך 40,000 שקל. באחוזים, אם קנינו דירה ב1,000,000 שקל, ובכל שנה היא עשתה 40,000 שקל, כי אחרי 5 שנים מכרנו אותה ב1,200,000 שקל, זאת אומרת שהדירה עשתה 4% לשנה. מה זה מניב? מניב זה מה שאנחנו מקבלים לא במחירה, אלא כל עוד הדירה קיימת אנחנו מזכירים אותה. קנינו דירה במחיר X, הזכרנו אותה כל חודש במחיר Y, כמה הדירה עושה לשנה? Y כפול 12, מאוד פשוט, זה הרווח שהדירה עשתה בשנה. אנחנו נוהגים לדבר על אחוזים, זאת אומרת שאם קניתי דירה ב1,000,000 שקל, ובמשך שנה היא עשתה 40,000 שקל מ-12 חודשי שכירות, אז שוב השכירות היא 4% מהמניב. התשואה שאנחנו מקבלים לדירה היא כפולה, היא כמה היא עשתה כל שנה מההשכרה שלה, פלוס כמה היא עשתה כל שנה מעליית ערך הנכס לפי עליית השוק או דברים אחרים שמעלים את ערך הדירה. נסביר את זה בצורה פשוטה עם מספרים, כמו שכבר אמרתי מקודם. אם קנינו ב1,000,000 שקל וכעבור 4 שנים ב1,160,000, אז כל שנה עשינו 40,000 שקל שזה 4%, ואותו דבר מתנובה, אם הזכרנו ב3,300 שקל לחודש את הדירה, כעבור שנה קיבלנו 39,600, אז באחוזים זה 3.96, כמעט 4%. כמה עשתה הדירה בשנה? היא עשתה קרוב ל80,000 שקל, שזה כמעט 8%. בואו ניקח אבל דוגמה שנייה, ובסוף נבין מה ההבדל בין הדוגמאות. נגיד שקניתי דירה בחצי מהמחיר של הדירה הקודמת, רק ב500,000 שקל. כעבור 4 שנים,
המחיר שלה עלה, באותו תשואה כמו בדוגמה הקודמת, ב-4% לשנה, עשתה 20,000 שקל, 4% לשנה. אבל, מה קורה בעניין ההשכרה? כשאני קונה דירה ב500,000 שקל, אני אשכיר אותה ב1,900,000 שקל, ב-1,900 שקל, סליחה, והתשואה לשנה תהיה 22,800, שזה 1,900 כפול 12, שזה נותן לי 4.5% לשנה. אז מה קרה פה? למה בדוגמה הקודמת נקטתי במספרים שהביאו 4% תשואה מהמניב, ובדוגמה הזאת אני מקבל 4.5%. התשואה הסופית משני הדברים ביחד, לפני כן הייתה 8%, ועכשיו היא 8.5%. מה הסיבה להבדל? ובכן, בדירה, ככל שהערך של הקנייה שלה יותר נמוך, הרווח מהשכרה הוא יותר גבוה. ככה זה פועל בשוק. אם אני אקנה וילה ב6 מיליון שקל, ההשכרה שלי על הווילה הזאת תניב לי תשואה פחות מאשר אם אני אקנה דירה ב600,000 שקל מבחינת אחוזים. זה אומר שעדיף למי שיש לו 1,000,000 שקל לקנות 2 דירות קטנות מאשר דירה אחת גדולה. אנחנו לא נכנסים כרגע לשיקולי מיסוי, לשיקולים אחרים, נדבר עליהם בהמשך, אבל רק מבחינת השקעה בצד המניב והאקזיט, אז בדרך כלל עדיף לקנות דירות קטנות מאשר דירות גדולות. אבל כאשר אנחנו מדברים על כדאיות ההשקעה, מעניינים אותנו גורמים נוספים. כאשר אנחנו קונים דירה, יש הוצאות נוספות מעבר למחיר שהמוכר מקבל. דירה שהיא לא דירה יחידה, מחויבת במס רכישה. במספרים שאנחנו נוקטים, אנחנו לא מדברים על דירות מעבר ל1,500,000 שקל, מס רכישה הוא 8%, אם משתמשים בתיווך זה עוד 2%, עורך דין ממוצע לוקח 0.5%, אנחנו מגיעים כמעט ל-11% נוספים על מחיר הדירה. כלומר, שוב, ככל שהדירה שנקנית תהיה במחיר יותר זול, הכסף שאנחנו נשקיע בקניית הדירה יהיה פחות מבחינת האחוזים. אחוזי תשואה מהשכרה דיברנו מקודם, ככל שמחיר הקנייה יהיה נמוך, האחוזים מהקנייה יהיו יותר גבוהים. השבחה עתידית. דירות חדשות הן אמנם יותר נוחות, דירות חדשות אמנם יותר נוחות אולי, יש בהן יתרונות מסוימים, אבל הפוטנציאל שביום שנמכור אותם בעוד 10 שנה או 20 שנה יהיה להם איזה משהו דרמטי, הוא נמוך. לעומת זאת, בערים כמו לוד, כשקונים דירה שהיא במצב תחילי נמוך, יש סיכוי שהתחדשות עירונית תקפיץ יום אחד את מחיר הדירה באופן מאוד משמעותי. התחדשות עירונית יכולה להיות פינוי-בינוי, תמ"א 38, דברים מהסוג הזה שהולכים ונהיים יותר ויותר מצויים בשוק. כל מה שאמרנו עכשיו היו שיקולים שנוטים לדירה קטנה יותר. אם יש למישהו שאלות, אתם מוזמנים תוך כדי ההרצאה לכתוב בתיבת השאלות שבצד ימין למטה, איפה שכתוב questions, ואני רואה את מה שאתם כותבים כשאלות, ואני אתייחס תוך כדי. נקודה אחרת שהיא דווקא לעתים נוטה יותר לקנות דירה יותר יקרה, זה מי הסוחר הפוטנציאלי. אני ללקוחות שלי ממליץ לא לקנות את הדירות הכי זולות שיש בשוק, כי בדרך כלל הם יהיו בקומות גבוהות, בשכונות עם אוכלוסייה סוציו-אקונומית חלשה, ואז יש בעיות אחרות שהן לא פועלות לפי האחוזים שעליהם דיברנו, כי אם סוחר לא שומר על דירה, או שפתאום הוא נתקע בלי יכולת כלכלית לשלם, וצריך לרדוף אחריו, ואולי להציע אותו לתביעה משפטית, זה לא שווה את ה0.5% שהרווחנו מזה שבאופן תיאורטי אפשר לקבל לדירה קטנה תשואה יותר גבוהה. לעומת זאת, ככל שמחיר הדירה יותר גבוה, והדירה יותר חדשה, בבניין יותר מטופח, עם אוכלוסייה ברמה סוציו-אקונומית יותר גבוהה, גם שם תמיד עלולות להיות בעיות שסוחר לא משלם. אבל הבעיות הן פחות שכיחות. אני רואה פה שאלה או הערה, רצוי לציין שבשיעורי התשואה צריך להוריד מס שבח, במיוחד לאור הרפורמה האחרונה. נכון, מס שבח זה משהו שאיתן מאיר, נכון? או שיהיה בזמן המחירה?
אוקיי. עוד דבר שמקשה או שצריך לשים אליו לב בדירות שהן ישנות, לדירה יש תחזוקה שוטפת. אנחנו מחשבים אחוזי תשואה 12 חודשים כפול כמה שמקבלים בחודש, אבל זה לא בדיוק מדויק, כי כל מי שמחזיק בדירה, גם בדירה שלו בעצמו שהוא גר בה, יודע שיש תחזוקה, פעם הבוילר הולך, פעם יש בעיה בצנרת, בביוב, חשמל, הדברים האלה עולים לבעל הבית כסף, ככל שהדירה שקונים אותה היא יותר חדשה, אז יש פחות הוצאות נלוות, לכן גם את זה צריך לקחת בחשבון, שבדירות שהן קטנות, שהן ישנות, יש עוד הוצאות מעבר למה שעלה לנו רק לקנות את הדירה, מקובל לחשב את זה כעלות של חודש בשנה בממוצע, על הוצאות התחזוקה לדירה ישנה. נקודה נוספת שחשוב מאוד לקחת בחשבון כשבוחרים מקום שכדאי להשקיע בו, זה מי הם הסוחרים הפוטנציאליים, איפה יש ביקוש לסוחרים. למשל, בלוד אני ממעט להציע ללקוחות שלנו דירות שנמצאות בשכונות מרוחקות כמו גני אביב או נאות יצחק, למרות שהן שכונות מאוד יפות ויש אנשים שקונים שם ומזכירים שם והכל טוב. אבל במרכז העיר יש הרבה יותר סוחרים מאשר באזורי הפריפריה, כי הרבה מן הסוחרים תלויים בתחבורה ציבורית ותלויים בשירותים שיש אותם בקרבת מקום במרכז העיר, ולכן כמות האנשים שיכולים להיות פוטנציאליים לשכור דירה במרכז העיר היא הרבה יותר גדולה מאשר בפריפריה של העיר. צריך גם לקחת בחשבון אוכלוסייה של סטודנטים, אוכלוסייה דתית, אוכלוסייה מסוג כזה או אחר, וצריך להכיר טוב את המקומות כדי לדעת איפה יש אזורי ביקוש לסוחרים, לעומת מקומות שפחות שכחים שם הסוחרים. כאשר אנחנו בוחנים את כל הנתונים האלה, האם עדיף להשקיע יותר או פחות בדירה, אנחנו היום בלוד ממליצים על איזון של בין 700 ל-900 אלף שקל. זה המחירים שאנחנו מוצאים היום בשוק של לוד, שניתן לקנות דירה באזור שיש בו ביקוש, שמצב הדירה והתחזוקה שלה יהיה סביר, שלא יצטרכו להוציא הוצאות מיותרות, שהסוחרים הפוטנציאליים יהיו מרמה סוציו-אקונומית גבוהה, ואנשים עם מוסר תשלומים יחסית גבוה, ושהתשואה מהתנובה של ההשכרה תהיה באחוזים בסביבות 4.5%, פחות או יותר, דומה לזה. אם אנחנו נקנה דירות חדשות יקרות יותר, נגיע לאחוזי תשואה מהשכרה נמוכים, אפילו 3.5% ומטה. אם אנחנו נקנה דירות זולות יותר, ב500,000, 450,000 שקל, 550,000 שקל, אז יהיה באזורים שיש איתם קצת בעיה, כמו שדיברנו קודם. מה מיוחד דווקא בלוד, שפה אנחנו רואים את האפיק ההשקעה הנבון בעת הזאת. כשאנחנו מדברים על השקעה, אנחנו מדברים על עיר שהיא בצמיחה מתמדת מצד האקזיט. כל הזמן יש פה פעילות של העירייה להשביח את העיר, יש פה אוכלוסיות חדשות שמצטרפות לעיר, אם זה סטודנטים, אם זה מהגרעין התורני, אם זה סתם זוגות צעירים שלא מוצאים באזור המרכז מקומות שניתן לרכוש בהם דיור בר השגה, וכאן זה מקום שהוא נגיש, הוא במרכז, יש בו תחבורה, ולכן כל הזמן, מכיוון שאין אלטרנטיבות במרכז, יש יותר ויותר ביקוש לדירות כאן, גם לקנות וגם לשכור. מחירי פתיחה נוחים יחסית, אני לא מכיר עוד עיר באזור המרכז שאפשר לקנות בנחת דירת 3-4 חדרים בפחות מ1,000,000 שקל, עם אוכלוסייה סבירה בסביבה. גם מצד התנובה, אנחנו מדברים על מקומות שנוח לטפל בהם דירה להשכרה. יש אנשים שקונים דירות בבאר שבע, בירוחם, בחיפה, בכל מיני מקומות בטבריה, זה מקום מצוין אולי לקנות בו מבחינה נדל"נית, אבל מי שגר במרכז וצריך להתעסק עם דירה במקום רחוק, זה לא תמיד הדבר הכי נוח. אם אנחנו מסכמים, אין באזור המרכז השקעה נוחה לכל כיס שנותנת תשואה מצטברת, בשיעור של כ8%, גם ימני וגם זה אקזיט, לפחות לפי מה שאנחנו מכירים. יש דברים כאלה בפריפריה, לא כל כך במרכז. ממה יש לחשוש? יש הרבה מה לחשוש. אנחנו
רוצים להשקיע פה את מיטב כספנו, ואם זה לא הולך, זה סיכון. מניין לי שהנכס שאני קונה שווה את המחיר שלו. תנו לי היום לקנות דירה בטבריה, אין לי מושג איך אני עושה את זה, למרות שאני חושב שאני מבין בנדל"ן. אני יודע כמה הבניין הספציפי הזה שאני הולך לקנות באמת מוכרים בו דירות, מה הצפי להתפתחות האזור ההוא, מניין לי שאמצא סוחר הגון. אולי הסוחרים שיבואו לי יהיו בני דודים, או אנשים שהם לא הגונים. איך אני אתחזק את הדירה? אין לי, אני עסוק, כל היום אני עסוק בעבודה, במשפחה, כולנו טרודים. גם לא מספיק הבית שלי שאני לא מטפל בו, אני צריך עוד נכס נוסף בשביל להתחיל לטפל בו, וביום שאני ארצה למכור, אולי יקרה משהו בשוק, איך אני אצליח למכור, מאיפה יהיה לי זמן להתעסק עם זה. אכן יש הרבה חששות, והם חששות אמיתיים. לכל החששות האלה יש פתרונות, והפתרון הוא ממש פשוט. אנחנו בנדל"ן נשיג לכם את הנכס שוודאי שווה את המחיר. יש היום ביד 2 אצל מתווכים כ-500 דירות מוצעות למחירה. כשבא אליי לקוח ואומר לי, תן לי דירה להשקעה, אני באותו יום שהוא מגיע, 24 שעות קודם, עובר על כל השוק, מכיר את כל הדירות שיש כאן, ששוות את המחיר שלהם, ורק אותם אני אציג ללקוח. מניין שאמצא סוחר הגון, אנחנו עושים סינון של הסוחרים, אנחנו יכולים לבדוק אותם, כמובן אין אף פעם ביטחון, יכול להיות גם אדם שכלפי חוץ, וכל הבדיקות שאנחנו עושים נראה הגון, אבל קראנו לא פעם ולא פעמיים, שמנענו ממשקיע או מבעל בית להשכיר דירה, לאדם שהרגשנו שלא כדאי להתעסק איתו. איך אני אתחזק את הדירה? מאוד פשוט, אתה יושב בבית, שותה כוס קפה, מקבל טלפון מהסוחר, יש לי פה איזה בעיה, ואתה ישר מעביר את הטלפון לדוד או לשמוליק מנדל"ן. אנחנו מכירים פה את בעלי המקצוע, אנחנו זמינים, אנחנו נקפוץ, נראה שבאמת יש בעיה רצינית, או שאין בעיה, אנחנו נדאג שבעל המקצוע לא ישחט אותך כשהוא בא לעשות את העבודה, כי אנחנו נביא בעלי מקצוע שאנחנו מכירים אותם. החיים הרבה יותר פשוטים כשיש מישהו שאפשר לסמוך עליו. ביום שתרצה למכור, בשביל זה אנחנו כאן. בנדל"ן אנחנו נותנים שירות מלא. מי שקונה דרכנו דירה להשקעה, אז מקבל ביטחון. אנחנו בודקים גם את הנכס בעירייה, לראות שהכל באמת רשום כמו שצריך. יש לנו עורכי דין מצוינים שמקושרים פה לכל מה שצריך, ועוזרים לנו לוודא גם משפטית שהכל בסדר. אנחנו עושים השתדלות להשכיר גם את הדירות כמה שיותר מהר לאנשים טובים, ולדאוג שאין בעיות תחזוקה, וכשהן צצות אנחנו נעזור לפתור אותן. עכשיו נעבור לשאלות שבהן פתחנו את המצגת. מאיפה לנו כסף? כולנו רוצים להיות בעלי נכסים, לעשות עוד רווח מהצד. דיברנו על פנסיה, על השקעה שביום מן הימים תעזור לנו להתפרנס בכבוד גם כשאנחנו לא נעבוד בצורה מסודרת. איך כל זה קשור לדירות להשקעה? לשם כך נזמין לכאן את גלית, שהיא המקצוענית בתחום הזה, והיא תסביר לנו בדיוק איך אנחנו מגייסים את הכסף, ואיך בסופו של דבר בעוד 20 שנה נוכל להיות עם הכנסה צדדית נוספת. בבקשה גלית. שלום לכולם שוב. לפני שאני מתחילה אני רוצה להגיד לכם שאני גרה במעלה אדומים, אני עובדת בירושלים, ובכל זאת אני שולחת אנשים לדוד, וכבר עשינו כמה עסקאות ביחד. יש לנו אנשים לי יש לקוחות אישית שחיפשו נכסים להשקעה בכל הארץ, ואני מדברת על כל הארץ, מאפולה וטבריה ועד ירוחם ודימונה, ובסופו של דבר רכשו בלוד. דוד הסביר לנו למה כרגע, ואני אסביר לכם איך. אז איך אנחנו עושים כסף מנדל"ן? יש לי לקוח שהגיע אליי לפני מספר חודשים, בדקתי לו את המשכנתא כדי לעשות לה מחזור, ואין שם כל כך מחזור משמעותי. מה שעשינו אבל ראיתי שלקוח הזה יש לו משכנתא מאוד קטנה לנכס שלו. יש לו 3 בנות והוא חוסך כל חודש 1,500 שקל, 500 שקל לכל ילדה. הגיוני? הגיוני. מה שקורה ללקוח הזה בסופו של דבר זה אם הוא יחסוך 1,500 שקל במשך 20 שנה, התוצאה תהיה
שבמידה והוא יקבל 6%, ואני אומרת 6%, מה שלא קורה בדרך כלל, אם הוא יכניס את הכסף לחיסכון בבנק או בקרן השתלמות, או אפילו במניות, או לא משנה מה, בסופו של דבר יישאר ביד אחרי 20 שנה בחיסכון של 1,500 שקל בחודש, עם 420,000 שקל. 420,000 שקל זה סכום נחמד. בואו נראה איך הופכים את זה לסכום הרבה הרבה יותר גדול. נניח, ואנחנו לא רוצים להגדיל את ההשקעה של אותה משפחה, מבחינת 1,500 שקל. מה שעשינו זה רכשנו לו נכס להשקעה. נכס להשקעה בשווי 1,400,000, וזה לא הנכסים שדוד דיבר עליהם, אבל אני רוצה פשוט לסבר את אוזניכם. רכשנו נכס של 1,400,000. משכנתה, לקח משכנתה, תכף אני אסביר לכם איך עושים את זה, 50% על הנכס שלו, 50% מהנכס על הנכס שהוא רוכש, 6,000 שקל החזר חודשי במשך 20 שנה, זה נשמע מבהיל. בואו נראה איך עושים את זה לא מבהיל. ההכנסה משכר דירה היא 4,500 שקל. זאת אומרת שהדלטה שבסופו של דבר הוא משלם, 6,000 שקל פחות 4,500 שהוא מקבל שכר דירה, חזרנו ל-1,500 שקל שהוא אמור לשלם על המשכנתה בניכוי שכר הדירה. 1,500 שקל כאן, לעומת 1,500 שהוא משלם שהוא חותך. בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים אחרי 20 שנה, שהבן אדם שילם 1,500 שקל משכנתה, שזה הדלטה, הוא יישאר עם נכס שלפני 20 שנה היה שווה 1,400,000. וכולנו יודעים שהנכס הזה אחרי 20 שנה יהיה שווה קרוב ל2,000,000 שקל. תחשבו על ההבדלים בשווי. ההשקעה היא אותה השקעה. הסכום הוא אותו סכום. אין כאן הגדלה של ההוצאות למשפחה, אין כאן הכבדה של העניין. אבל זה אומר שאותו בן אדם, במקום 400,000 שקל, יישאר עם 2,000,000 שקל ביד. במקום לתת לכל ילדה שלו 120,000-130,000 שקל לעשות תואר, יש לו 200,000 שקל. אם זה לא פנסיה, תגידו לי אתם מה זה פנסיה. אנחנו נעבור לשקף הבא, דוד. אוקיי. אני רוצה להסביר לכם איך לעשות כסף לבית שלכם. אוקיי? יש לכם נכס. אם עשיתם את החישוב הנכון ורכשתם נכס באיזשהו שלב, ואחוז המימון על הנכס הזה הוא נמוך, אפשר לקחת את הקירות שיש לכם ולעשות מהם כסף. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שבמידה ויש באמת נכס שאחוז המימון של ההלוואה שלו הוא לא מאוד גבוה, אפשר לקחת עוד הלוואה, שהיא הלוואה לדיור לכל דבר, שהיא הלוואה שאחוזי ריבית שלהם נמוכים, כמו הלוואה לדיור, כדי לרכוש נכס אחר. נניח שאנחנו קונים נכס ב800,000 שקל בלוד, ואנחנו רוצים כמעט לא לשים כסף מההון העצמי שלכם. זה אומר שאתם יכולים לקחת 400,000 שקל, שזה 50% מימון, על הנכס שאתם קונים, ועוד 400,000 שקל להעמיס על הנכס שיש לכם היום. בסופו של דבר, מלבד ההוצאות מסביב של מיסים, מתווך, עורך דין, כל ההוצאות האלה, אתם לא שמים כסף על הנכס. כל הכסף הזה הוא מינוף. עכשיו, זה נשמע קצת בשמיים, זה לא בשמיים. אנשים שיש להם ככה עושים. אוקיי? אנחנו נעבור לשקף הבא. למה משכנתה? יש לי לקוח שהוא יחסית מבוגר, ויש לו את הכסף, וההכנסה שלו מאוד יפה, יש לו פנסיה מארצות הברית, יש לו פנסיה מהארץ, ובסופו של דבר, מה שהוא עשה זה לקחת משכנתה כדי לרכוש נכס להשקעה, וזה בן אדם שיש לו כבר נכסים. אנשים שיש להם כבר נכסים, ממנפים את הנכסים שלהם במשכנתאות כדי לרכוש נכסים אחרים. דוד אמר לכם שאם יש לכם 1,000,000, כדאי ועדיף לקחת את זה ולפזר את זה לשני נכסים, אני אומרת בואו נעשה אפילו 3. בואו ניקח את הכסף הזה, תרכשו נכסים ב400,000-500,000 שקל, 50% תיקחו משכנתה, ו50% תשימו את ההון העצמי שלכם או תעמיסו על הנכס שלכם שבו אתם גרים. ההון העצמי שלכם זה כסף שאתם חייבים לשמור לזמנים שתצטרכו אותו. תיקחו בחשבון שאם שמתם את כל הכסף על נכס, ואתם תצטרכו איזושהי הלוואה לרכב, או איזושהי הלוואה לחסות סינוס,
או איזושהי הלוואה לחתונה של הילדים, או לבר מצווה, אתם מפסידים כסף. הלוואות שאתם לוקחים בחשבונות העו"ש שלכם, או דרך קרנות השתלמות, או בדרך אחרת שהן לא הלוואות לדיור, הן הלוואות הרבה פחות טובות, רק כדי שתבינו על איזה הבדלים אני מדברת. כשאתם לוקחים היום הלוואה בחשבון העו"ש, אתם מקבלים פריים פלוס 7, פריים פלוס 8 פחות או יותר, זה מה שקורה. הפריים הוא 1.6, תעשו 1.6 פלוס 7, תגיעו ל-8.6. זאת הריבית. כשאתם לוקחים הלוואה לדיור, הריבית היא פריים מינוס. פריים מינוס נגיד חצי, או פריים מינוס 0.6, זה יוצא 0.9% ריבית. תחשבו על ההפרשים הפסיכיים, 0.9 לעומת 8.6 בהלוואת עו"ש. אוקיי, הלוואה לרכב זה פריים פלוס 4. זה סדר הגודל. זאת אומרת שכשאנחנו רוצים לקנות נכס, כדאי ועדיף להשתמש באפשרות הזו של משכנתא, ולא להזדקק אחר כך להלוואות אחרות. מלבד זה, התנאים של המשכנתא הם מאוד נוחים. זאת אומרת, גם הסכומים גדולים, גם הפריסה הארוכה של השנים, במשכנתא אפשר להגיע אפילו בבנקים מסוימים ל-35 שנה. זו תקופה מאוד ארוכה ומאוד נוחה, לא תמיד מומלצת, אבל מאוד ארוכה במידה וזה המצב האופטימלי שלקוח יכול להגיע אליו. התאמה נכונה עם יועץ יכולה להביא אתכם למצב אופטימלי מצוין. אנחנו נעבור רגע. דוד, אתה מעביר? אוקיי. אני אדבר איתכם רק על עוד איזשהו עניין קטן שאני עושה, שקשור להלוואה שכבר קיימת לכם. כשאנחנו לוקחים משכנתא, גם אנשים שעובדים בתוך המערכת הבנקאית, בודקים אותה מדי פעם, כדי לראות האם אפשר לשפר את התנאים שלה. אני רוצה שתיקחו, אם יש משהו, אחד, שתיקחו ממני מההרצאה הזו, היא שמשכנתא זה לא חתונה קתולית. אנחנו תמיד צריכים לבדוק האם יש אפשרות לשפר, האם יש אפשרות לעדכן את הנתונים, בואו, אנחנו לא נרוויח כסף על חשבון הבנקים, אבל לגרום לבנקים להרוויח פחות כסף עלינו, זה כבר טוב. כאן יש איזושהי דוגמה ללקוח שלי, שהריבית שלו הייתה 7.2, החזר חודשי שלו היה 9,000 שקל בחודש. מי שמצליח לראות במצגת, יש כאן את הריבית שלו, 7.2, הסכום פה יש לו עוד כמה משנים בהלוואה הזאת, רק ציינתי את זה משנה אחד. מה שעשינו זה עשינו לו מחזור, כמו שאמרתי לכם, מ-7.2 שזה היה פריים פלוס 5.5 אם אני לא טועה, שאז הפריים היה גבוה יותר, עשינו לו פריים מינוס 0.9, דוד בוא נעבור שקף, ונראה מה עשינו לו. חסכנו לו עשרות אלפי שקלים בהלוואה של 600,000 שקל. מעבר לזה שירדנו בהחזר החודשי ל-700 שקל, תחשבו שוב על הפער בין, אוקיי, לא, סליחה, ל-4,000 שקל. חסכנו לו 140,000 שקל. זה המון כסף. החזרנו לו את הריבית בפריים מינוס 0.9, שאז זה היה 0.7, במקום 7.2, שזו הייתה ההלוואה שלו בריבית, הריבית שלו בהלוואה. וחסכנו לו 140,000 שקל. גלית, יש פה הערה, את יכולה לקרוא אותה, של איתן שנור? אני אקרא לך את ההערה. לא. הוא שואל, בעניין הפריים, משכנתא בפריים המותרת, חסר לי פה משהו, השאר זה בריבית 30% קבועה. נכון. 30%? לא יודעת מאיפה הוא הביא 30% איתן, אבל זה נכון, יש הגבלה של בנק ישראל. 6% ומעלה, משהו כזה. לא, 6% זה גם לא נכון, תכף אני אסביר ככה בקטנה ממש לגבי ריביות של בנקים. בנק ישראל הגביל את האפשרות לקחת הלוואות בריביות משתנות ל-30% מהסכום של ההלוואה, כדי שלא יקרה מצב שאנחנו לוקחים את כל ההלוואה בריבית שהיא משתנה, ואז הריבית משתנה לפעמים בצורה מאוד משמעותית, ומשפחה שרגילה לשלם 3,000 שקל, לפעמים אם אתה מקפיץ לה את החזר חודשי ל-4.5, עלולה להתמוטט, ולכן יש הגבלה של בנק ישראל להגיע לעד 30% מסכום ההלוואה בהלוואה בריבית משתנה. שאר ההלוואות חייבות להיות או בריבית שהיא קבועה, או בריבית שהיא משתנה לתקופות ארוכות, זאת אומרת, או שהריבית משתנה כל 5 שנים או כל 10 שנים,
לא בריבית שהיא משתנה כל שנה או כל שנתיים. ומה אוקיי, זה עכשיו, הריבית הקבועה? אני אסביר, הריביות הקבועות יכולות להיות או צמודות למדד, או לא צמודות למדד. זה פקטור שהוא מאוד משמעותי, אני מסבירה את זה הרבה ללקוחות שלי. היום כשהריבית היא נמוכה, אתה יכול לקבל הלוואה בריבית של 2.5% בקבועה שהיא צמודה למדד, שזה מצוין. זה מצוין, אבל אם המדד יהיה 2%, אז אתה משלם בסופו של דבר במהלך השנה 4.5. זאת אומרת, אתה מקבל 2.5 פלוס 2 של המדד. ואם לעומת זאת באים ואומרים לך, בוא תיקח את ההלוואה בריבית שהיא קבועה והיא לא צמודה למדד, אבל לא ב2.5, נניח ב3.5, זה קצת אנשים שלא כל כך מבינים, אומרים למה שאני אשלם פה אחוז יותר. אבל כאן הריבית היא הכי סולידית שיש, אין לה שום הצמדות, לשום דבר, היא לא צמודה לכלום, אתה משלם 3.5% מהתחלתה ועד סיומה בעוד 20 שנה או 25 שנה או 15 שנה, תלוי מה החלטת. 6% אין דברים כאלה היום. אין הלוואות ב6% בריביות קבועות. הריביות הקבועות נעות בין 2.5 ל3.5 בהלוואות שהן קבועות וצמודות למדד, ובין 3.5 ל4.5 אולי אפילו קצת יותר קרוב ל5 בריביות שאינן צמודות לשום דבר. זו ריבית שאני מאוד ממליצה עליה היום, בגלל שהריביות נמוכות. כלומר, גלית, בשפה פשוטה לאנשים כמוני שלא מבינים בכל המספרים הגדולים, מה שאת אומרת שהריבית שאני משלם על ההלוואה שאני לוקח מהבנק היא הרבה יותר נמוכה מהרווח שאני עושה מזה שאני ניצלתי את המשכנתא לקנות דירה ולקבל ממנה תשואה. נכון, בסופו של דבר תיקחו בחשבון שאם אנחנו נניח לוקחים ממוצע על ההלוואה שלנו, וכל ההלוואה היא בממוצע של משהו בסביבות 3%, תחשבו על הרווחים ועל התשואות שדוד דיבר איתנו עליהם בהתחלה. אנחנו מדברים על 4.5% על נכס מניב ועל אקזיט. זה סכומים שהם הרבה יותר גבוהים, כדאי לעשות את זה ככה, ואם זה אומר שאנחנו שמים פחות הון עצמי על נכס ולוקחים משכנתא, מה שגורם לנו בסופו של דבר את האפשרות לרכוש נכס נוסף להשקעה, זאת ההשקעה הנכונה. כאן אנחנו ממנפים את עצמנו, וההבדל בין נכס אחד לשני נכסים הוא מאוד גדול בסופו של דבר. יש לנו עוד? אוקיי. תעבור לעוד שקף. אוקיי, בואי, זה כבר תסכמי גלית, מה את מציעה למי שרוצה לעבוד איתך ביחד? אוקיי, אני לא אעלה אתכם מבחינת מה קורה, אני רק אומרת, יש היום מודעות מאוד גבוהה לעבודה עם יועצי משכנתאות בשוק. אנחנו יודעים שזה בדרך כלל גם העסקאות הגדולות ביותר שאנחנו עושים במהלך החיים שלנו, ולקחת הלוואות בעשרות אלפי שקלים ולפעמים מיליונים, זה לא משהו שכדאי לעשות לבד. לקוח שיקח 1,000,000 שקל, 25 שנה, אבל הוא ישיג 3.4, לעומת זאת אני אשיג 3.1, זה לא פער שנשמע מאוד גדול, זה 0.3%, אבל בסופו של דבר זה 100,000 שקל. במהלך השנים זה אומר שהרווחתם 100,000 שקל. כמובן שאם הפערים בריבית הם הרבה יותר גדולים, ובדרך כלל הם הרבה יותר גדולים, תחשבו על זה שאם אני מגיעה לבנק 3-4 פעמים בשבוע, לעומת זאת אתם הולכים לבנק בערך 2 או 3 בחיים. וכדאי באמת להשתמש ביכולות של יועצי משכנתאות כדי להגיע למצב אופטימלי, ולהרוויח 100,000, 200,000, כמה שאפשר לגרום לבנק, כמו שאמרתי קודם, להרוויח עלינו פחות. דוד, אנחנו עוברים שקף. אוקיי, כמו שאמרתי, בסופו של דבר, אם לקוח עובד עם משכנתאות שחוסך לו 3.3%, בסופו של דבר חוסך 100,000 שקל. 100,000 שקל יכול להיות כסף לחתונה של הילד, יכול להיות כסף לטיול, או יכול להיות כסף לרכב. זהו, מי שמעוניין יכול לקבל את הנתונים שלי כדי ליצור איתי קשר. ואם לא, אני באמת ממליצה כן ליצור קשר עם יועץ משכנתאות כשאתם באיזשהו תהליך של רכישה, או באיזשהו תהליך של חשיבה של רכישה להשקעה. בהחלט מומלץ. אני אשמח לסייע גם טלפונית. אני מזמין את כולם, למי שרוצה זה הזמן לשאול שאלות נוספות, אם משהו לא ברור, רוצים הרחבה על איזה אחד בין הנושאים שדיברנו או נושאים שלא דיברנו,
אפשר להשתמש בתיבת השאלות ולכתוב מה עדיין אתם רוצים לשמוע. בכל מקרה, גלית ונדלוד לשירותכם, אם בעניין השקעה בלוד, אם בעניין סיוע במשכנתאות, כל דבר ועניין. יש פה שאלה, האם זה נכון שאם מצהירים לבנק שזו דירה שמתכוונים לעבור אליה, ניתן לקבל מימון של 70%? גלית? כן, יש מושג שנקרא משפרי דיור, זאת אומרת, לפי בנק ישראל ניתן זוגות צעירים שלא היה להם נכס מעולם, או באופן כללי, אזרחים שלא היה להם נכס מעולם יכולים להגיע לעד 75% מימון, ומשפרי דיור, זאת אומרת, אנשים שיש בבעלותם נכס ורוצים לרכוש נכס אחר כדי לעבור לגור בו, יכולים לקבל 70% מימון של משכנתא. עכשיו, הבנק מחתים אותנו, ברגע שזה קורה, על התחייבות למכור את הנכס תוך שנתיים. זאת אומרת, את הנכס שבו אנחנו גרים, אנחנו מתחייבים למכור אותו תוך שנתיים, כדי שלא יקרה מצב שיש בבעלותכם שני נכסים. עכשיו, ככה בסוגריים אני רק מספרת לכם, ובבקשה אל תצטטו אותי, אף אחד לא אוכף את זה. זאת אומרת, אף אחד לא בא במהלך השנתיים האלה לבדוק האם באמת מכרתם את הנכס שלכם, ואם באמת נשארתם עם נכס אחד. אני לא יודעת, יכול להיות שבאיזשהו שלב כן יאכפו את זה, אבל בשנים האחרונות, מאז שיצאה התקנה הזו, אף אחד לא אוכף את העניין הזה, אז מלבד לחתום על זה בבנק, אין שום משמעות לעניין הזה. יש איזה קנסות? מישהו נתקלת פעם במצב שמישהו לא. חתם כזה? לא, וגם מגורמים פנימיים שאני מכירה, אנשי בנקים שאני מכירה, אין לבנקים שום יכולת לאכוף את העניין הזה, לא לבנקים ולא למדינה. תודה רבה, נעבור לשאלה הבאה. יש פה שאלה, האם תוכל להראות עלייה במחירי הדיור של דירות ישנות בלוד בשנה האחרונה? לחלופין, האם אין חשש שהמחירים ירדו? אז בואו נקדים שאנחנו יודעים למי ניתנה נבואה, ואז חורבן הבית. אני לא נביא, אבל אנחנו כן יכולים ללמוד מהנתוני הצמיחה שהייתה בעיר באחור, מה יהיה העתיד. אם כי אנחנו יודעים שלשר האוצר יש כל מיני תוכניות, ויש הרבה ספקולציות, אבל בינתיים עסקים כרגיל. דוגמה לעליית מחירים, אני לא יודע מאיפה להתחיל, כל הזמן יש עליות מחירים, אני לא יודע אם השואל מכיר את הרחובות ואת הדירות, אני היום מציע למחירה, או בוא נגיד דירות שמכרנו, אוקיי? דירות שמכרנו ברחוב רחל אלתר לצורך הדוגמה, לפני שנתיים ב-600,000 שקל, נמכרים היום ב-700,000 שקל, דירות שנמכרו אפילו בשכונות חדשות, בנווה נוף, בפרחים, לפני חצי שנה, דירת 4 חדרים נמכרה ב1,140,000, יש עכשיו דירה שנמכרת ב1,180,000, 4 חדרים, נדבר על פער של שנה. אנחנו חוזרים לנווה זית, נמכרה דירה במגדלי הדקל לפני פחות מחצי שנה, ב-950,000 שקל, יש דירה שנמכרת עכשיו ממש בשבוע הזה, באותה בניין ב100,000 שקל יותר, 1,150,000, סליחה. המחירים כל הזמן עולים, אנחנו רואים את זה כל הזמן, בכל סוגי הדירות, גם אם זה דירות קטנות להשקעה, גם אם זה דירות יותר גדולות למגורים, גם אם זה שכונות חדשות, ברוך השם, יש הרבה ביקוש. אני חייב לומר שזה... אני יכולה להעיר משהו? כן. דוד? כן. תקשיבו, אני בת 39. מה שעשיתי בחיי זה משכנתאות, ובנות באופן כללי, יש לי 4 בנות ומשכנתאות, זה מה שאני יודעת לעשות. אין ולא קרה, מאז שאני בתחום, שהמחירים ירדו. עכשיו, זה לא שבהיסטוריה של מדינת ישראל המחירים לא ירדו, רק שאני כבר מ-98 שומעת שכל עניין הנדל"ן זה בועה, ושזה יתפוצץ, והמחירים לא יורדים. לא הייתה ירידת מחירים, גם לא בלוד, ולא בירושלים, ולא באופקים. זה נכון שכשיש כאן איזושהי... תראו מה הולך עכשיו, לא מלחמות, ולא
מיתון ולא, תקשיבו, אנחנו השנה בשיא של כל הזמנים ברכישת נכסים ומשכנתאות. אנחנו ב-60 מיליארד שקל משכנתאות, זה לא היה ולא קרה מעולם. זה רק הולך ועולה, המחירים לא יורדים, זה נכון שהנבואה ניתנה לשוטים, אבל בואו, אתם יודעים, אפשר לעשות כאן איזשהו חישוב מושכל, מחירים לא יורדים, בטח לא בצורה דרמטית, תעשו את החישוב שלכם. אני רוצה להוסיף עוד הערה בנקודה הזאת. אני תמיד אומר, בוא נגיד שזה לא מצליח. מה הסיכון? אם אני הולך למניות, אני הולך לאיזושהי השקעה שהיא השקעה עם ריסק, אז יכול להיות שאני ארוויח מצוין, אבל גם יכול להיות שאני אפסיד לגמרי. בנדל"ן, היתרון הוא שהארץ לעולם עומדת. הדירה תמיד תהיה. אולי אני לא ארוויח כל כך הרבה כמו שצפיתי. גם אם מחירי הדירות לא יעלו, הם לא ירדו. ואם הם ירדו מעט. ההשקעה שלי היא קיימת, היא חיה, הארץ לעולם עומדת. האם ניתן לקבל סקירה על החישוב של מס שבח? אני חייב לומר שאני לא מומחה בחשבונות האלה, אני יודע שזה עסק קצת מורכב, אני לא מרגיש מספיק מומחה כדי לתת מענה לשאלה הזאת. יש הרבה גורמים שמשתנים בנושא הזה של מס שבח, בדרך כלל יש עורכי דין ספציפיים שמתמחים בזה. גם דוד וגם אני מספיק מקצועיים כדי לבוא ולהגיד אלה דברים שאנחנו פחות מבינים בהם, ויש אנשים שבאמת זה המקצוע שלהם, ויודעים לעשות את זה יפה. שוב, מי שרוצה יכול לקבל הפניות לעורכי דין לענייני נדל"ן, ולשמוע איזושהי סקירה שהיא קצת יותר מקצועית, הרבה יותר מקצועית, ויותר נכונה. אין טעם שניתן כאן עצות שיבלבלו אתכם. אני גם יודע שהחוקים בעניין הזה משתנים כל הזמן, אני יודע שלגבי יורשים היה חוק מסוים ועכשיו החוק השתנה, מכיוון שאני לא בקיא בפרטים, אני לא אגיד, אבל זה דברים שמשתנים. אם אין עוד שאלות, אז אנחנו נגיד לכם תודה רבה על ההשתתפות, כולם מוזמנים ליצור איתנו קשר, הטלפון שלנו, של שמוליק ושלי, מופיעים לכם כאן במצגת הראשית. גלית, תאמרי בבקשה את הפרטים, איך אפשר ליצור איתך קשר? אפשר ליצור איתי קשר בטלפונית 054-593-8247, ואפשר גם במייל, הבשוש גלית, מה אני אעשה? קיבלתי את זה בירושה מבעלי את החבשוש. אז זה הבשוש גלית עם H ו-B, strudelgmail.com, עדיף בטלפון קודם כדי שאני אוכל לתת לכם קצת יותר הגיוני את האימייל אם תרצו. תודה רבה לכולם וניפגש בלוד. תודה רבה, להתראות. אם יש עדיין אנשים קשובים, מי שרוצה